היי, hey, ערב טוב. מקווה ששומעים אותי טוב. נחכה עוד כמה דקות שיצטרפו קצת אנשים. בכל מקרה, יהיה אפשר לראות את הלייב הזה אחרי זה, הוא יהיה על הוול שלי. חג שמח לכולם. נשתף אותו על העמוד שלי, שתוכלו גם משם לגשת, מי שנמצא. ערב טוב למי שהצטרף אלינו. מיד נתחיל. מקווה שהיה לכם כיף ונעים, ארוחת ערב היום עם המשפחה. וחג שמח. אני מניחה שהרבה מכם בטח דבוקים לטלוויזיות עכשיו, רואים כל מיני תוכניות חג. פה חיבור קצת לעצמכם שתוכלו תמיד לחזור אליו בכל רגע. בוא נראה. פוסט. יופי. מי איתנו? תשמיעו קול. תגידו אם שומעים אותי טוב, אם רואים אותי טוב. בלייב היום אנחנו, כמו בכל יום, אני אספר לכם קצת ואני אחבר אתכם לכוונה היומית שלי בטיפול רייקי. לפני יומיים התחלתי לעשות 21 של טיפולי רייקי עצמיים, כדי להתנקות, להתמלא באנרגיות, לאזן את עצמי. בייחוד בתקופה הזאת זה חשוב לעשות לעצמכם טיפולים, אם יש לכם איזשהו כלי אנרגטי, לא משנה, כדי להחזיק את עצמכם בתדר, להחזיק את עצמכם במקום טוב. ובמקביל לטיפולים העצמיים החלטתי שאני עושה כל ערב שליחת רייקי לכל מי שיבקש ממני. זאת אומרת, אם יש מישהו מכם שרוצה שאני אשלח לו רייקי, יכול להשאיר או בפרטי או על הפוסט הזה את השם שלו, שם פרטי, שם משפחה ושם האימא. והאם הוא רוצה שאני אשלח לו במשך כל ה-21 יום רייקי. אז נחכה עוד כמה דקות שיעלו עוד קצת אנשים. ואז נתחיל. נתחיל עם מדיטציות. נתחיל עם מדיטציה שתחבר אותנו בעצם לעצמנו. איזושהי מדיטציה שתביא את ה... את כל הדברים הארציים שאנחנו חווים עכשיו, ואת כל הדברים הגבוהים יותר שקצת כרגע נשגבים אולי מבינתנו, ותעשה להם איזשהו מיקס אצלנו בגוף, תאפשר להם להיות במקום טוב ושקט בתוך הלב. ככה זה משהו, זה ויז'ן שעלה לי בזמן טיפול שעשיתי למישהי היום מרחוק, טיפול רייקי, ומרגיש לי נעים וכיפי להעביר אותה. אז קודם כל אני אספר קצת על הטיפול רייקי העצמי שעשיתי ביומיים האחרונים. כל יום התחברתי לכוונה מסוימת. ביום הראשון זה היה הודיה, ביום השני הכוונה הייתה האטה והתבוננות. ובאמת במהלך כל טיפול הרייקי שעשיתי לעצמי, נשמתי, הייתי מאוד בתוך הנשימות. וככל שהנשימות שלנו הופכות להיות יותר עמוקות, כך גם קצב הלב יורד ונרגע. וזה מביא אותנו למקום הרבה יותר שלב ורגוע. אז זה משהו שאני מציעה גם לכם לעשות, הרבה הרבה נשימות כל יום על הניר, חג שמח. וזהו, והיום בינינו, עוד לא בחרתי את הכוונה היומית שלי לטיפול רייקי, אבל אני בטוחה שברגע שאני אתחיל את הטיפול, משהו, הדבר הכי מדויק יעלה, ואני אשתף אתכם מחר לגבי זה. אוקיי, אז בוא נתחיל במדיטציה. מי שנמצא איתנו, מי שלא יצטרף אחר כך, עצמו את העיניים, תמצאו לעצמכם ככה איזה מקום שקט לשבת בו כמה דקות, לקחת נשימה עמוקה מהאף ולשחרר מהפה.
עוד שתי נשימות עמוקות, עמוקות מהאף. ולשחרר. עוד פעם אחרונה. ולשחרר. שימו לב שאתם יושבים בצורה נוחה, שעמוד השדרה שלכם זקוף, שהכתפיים מרפות, האגן רפוי, כל הגוף רפוי. במקום נשימה שאנחנו מכניסים פנימה, אנחנו מכניסים הרבה אהבה ושמחה, ועם כל נשיפה מוציאים החוצה את כל מה שלא נחוץ לנו. בואו תדמיינו, תראו שאתם הולכים על שביל רחב ומואר. מסביבכם כל הטבע ביפי הדרו, ציפורים מצייצות, עצים ופרחים, השמש זורחת. ואתם מתהלכים בשביל המואר והרחב. עד שאתם מגיעים אל אגם קסום, שמזמין אתכם להיכנס פנימה. אתם יכולים גם לשבת על שפת האגם, אתם לא חייבים להיכנס. ובתוך האגם ישנם מים מרפאים, מים מטהרים, מזככים. אתם פושטים את הבגדים ונכנסים אל תוך האגם. עם כל צעד שאתם לוקחים פנימה, הגוף מתמלא בתחושת חמימות ונעימות. מרגישים את בועות המים מלאות בחמצן, מקיפות אתכם ומרגיעות את הגוף מכל הכיוונים. ושם בתוך אותו אגם ישנו מפל. אתם מתקדמים לעבר המפל ונעמדים מתחתיו. נותנים למים לזרום דרך קודקוד הראש עד לכפות הרגליים. אתם יכולים לבחור צבע ולראות את המים באותו צבע זורמים אל תוך הגוף שלכם. מים מחיים ומרפאים ששוטפים את הגוף מבפנים ומבחוץ. אם בחרתם צבע סגול או צבע כחול, תדמיינו ממש שהמים האלה חודרים דרך קודקוד הראש, ממלאים את כל חלל הפנים, את הגרון, את בית החזה, את הבטן העליונה, כל האיברים הפנימיים מקבלים מעין מסאז'. הצוואר, הזרועות שלכם, הגב, כל עמוד השדרה מתמלא בתחושה חמימה ונעימה מהמים שממשיכים לזרום במורד הגוף, פנימה לו ועוטפים אותו גם מבחוץ. כל אזור הבטן, התחתונה, כל האיברים הפנימיים, הכל נשטף ומתנקה. אזור האגן, הירכיים,
ברכיים, שוקיים וכפות הרגליים. הכל נשטף באור יקרות, במים חיים ומרפאים. אני מזמינה אתכם להישאר מתחת לאותו מפל ולהמשיך לעשות לעצמכם עוד כמה שטיפות שאתם זקוקים להן. ועם כל שטיפה כזאת של מים, תשימו לב איך אתם יכולים לשחרר עוד מקום שכואב, עוד מקום שמרגיש עמוס. זה יכול להיות גם איזשהו רגש שנמצא בתוככם, בלב, באזור בית החזה, בשרעפת, בבטן, יכול להיות משהו שאתם סוחבים איתכם והוא לא נחוץ לכם יותר. לתת למים, לאפשר להם לשטוף אותו, את הפחד, את הכעס, את חוסר האונים, כל תחושה שמציפה אתכם. והיא לא נעימה, אתם יכולים לבחור לשחרר אותה, לתת למים לשטוף את אותה תחושה, או את אותו רגש, או את אותו כאב פיזי אולי בצוואר, או בבטן, או בגב. פשוט לדמיין שאתם תחת מפל מים מחיים, שמאפשר לכם להיטען באנרגיות חדשות, מבריאות, מכניסות לכם חמצן לכל תא ותא בגוף, מבריאות ומחיות אותו. כמובן שאנחנו זוכרים לנשום, עוצרים את הנשימה במהלך המדיטציה, במהלך הניקוי. אנחנו יכולים לנשום ולדמיין שהאוויר מגיע לאותו מקום שניקיתם, לאותו מקום ששחררתם בו משהו. להרגיש תחושת כלילות שהתפנה מקום חדש למשהו אחר, לאנרגיה מסוג אחר. ולאט לאט, כל אחד בקצב שלו, אני מזמינה אתכם לצאת מתחת למפל ולהמשיך לצעוד באותו אגם לעבר היציאה מאיפה שנכנסתם. מחכה לכם שם מגבת לבנה גדולה ונעימה. אתם מתעטפים בה. ונותנים לשמש לייבש אתכם ולחמם אתכם. לובשים בחזרה את הבגדים ומתיישבים על האדמה, מתיישבים על הדשא. פשוט מתבוננים בגוף שלכם, איך הוא מרגיש עכשיו. אולי הוא קליל יותר, אולי דווקא יש איזושהי תחושת כבדות איפשהו. יכול להיות שזה אזור שמבקש יותר להשתחרר. פשוט תנשמו ותתבוננו בגוף, בתחושות. הגוף שלנו מדבר איתנו, אנחנו רק צריכים להקשיב. מ-
מתוך המקום הקליל הזה, הנעים הזה, אחרי אותה המקלחת, מתחת לאותו מפל, מגיעות קרניים של אור מהשמיים, מלמעלה, ממקור אהבה, ללא תנאי. באותם קרניים נכנסו דרך קודקוד הראש, דרך צ'קרת הכתר, אל העין השלישית שממוקמת בין הגבות במצח, קצת יותר למעלה מהגבות, לעבר צ'קרת הגרון, הגומה שיש לנו פה בצוואר, פשוט שוטפת את כל האזור הזה באור לבן ובוהק. ומתוך האדמה מגיעה קרן של אור בצבע זהב, נכנסת דרך הרגליים שלכם, דרך אגן הירכיים, ממלאת את כל הרגליים והגב התחתון, את כל מערכת המין, שוטפת את חלל הבטן, בטן תחתונה, בטן עליונה, צ'קרת השורש, צ'קרת המין ומקלעת השמש מתמלאות באנרגיה זהובה וחמימה. ואותן אנרגיות ממשיכות לזרום מעלה ומטה. צ'קרת הלב מתערבלות באותו אזור של בית החזה, האנרגיה הזהובה והלבנה, ממלאות אתכם באהבה גדולה, בחמימות, בביטחון. ביטחון מאמא האדמה, והרבה אור ותקווה מאבא שמיים. שמגיעים אל הלב שלכם, נטמעים עמוק עמוק, וממשיכים לזרום תנאי, ללא סוף, מהאדמה ומהשמיים אליכם, כל הגוף מתמלא במזינות, מגנות, מכילות, כל רגוע ושקט. ועם התחושה הנעימה הזאת בגוף, אני מזמינה אתכם, כל אחד, למצוא דבר אחד בחיים שלו שהוא רוצה להודות עליו, דווקא בזמנים האלה שהם לא פשוטים, לראות נקודת אור אחת, אני בטוחה שיש לכולנו הרבה, אבל ממש להתמקד בנקודה אחת שעושה לכם טוב על הלב, דבר שאתם מכירים עליו תודה, שנמצא בחיים שלכם. זה יכול להיות המשפחה, זה יכול להיות פת לחם שיש לכם לאכול, מקום לשים את הראש, חברים, תבחרו דבר אחד, פשוט תאמרו עליו תודה. גם בזמנים האלה, במיוחד בזמנים האלה, אנחנו חייבים להכיר במה שיש לנו בחיים ולהודות על כל דבר שהוא לא מובן מאליו. אני שולחת לכל אחד ואחד מכם חיבוק וירטואלי ואהבה גדולה, תקווה, בריאות, שמחה ואושר, כל בסדר ומה שלא יסתדר.
אנחנו לאט לאט קמים מהאדמה ופונים לחזור בחזרה לעבר השביל הרחב והמואר שממנו הגענו. יכולים לראות את כל העצים והציפורים שליוו אותנו בדרך. השמש זורחת עלינו. אתם הולכים בשביל הארוך עד שאתם חוזרים לאותו מקום ממנו יצאתם. חוזרים אל הכיסא, אל הספה, אל המיטה. ולאט לאט ניקח נשימה עמוקה עמוקה, נפקח את העיניים. עם חיוך גדול נחזור לכאן ולעכשיו. ברוכים השבים, ברוכים המצטרפים. אני מאחלת לכולנו שיהיו זמנים טובים. ותזכרו שאחרי המצב הזה, אחרי השגרה הנוכחית, אנחנו מתקדמים קדימה למקום חדש, מקום של תודעה אנושית חדשה. מקום של תובנות שהגענו אליהם, וכדאי שנתחיל לעשות איתן משהו, נהל ממקום אחר, נעשה לעצמנו ולאחרים טוב. ואתם יכולים לעשות את המדיטציה הזאת בכל רגע שאתם מרגישים, שאתם רוצים לשחרר איזשהו כאב, בין אם זה כאב פיזי בגוף, או משהו רגשי, או איזושהי מחשבה טורדנית. תמיד אתם יכולים לחזור ללייב הזה ולעשות את המדיטציה שוב. אני מקווה שנהנתם, מקווה שזה עשה לכם טוב. אתם מוזמנים לשתף אותי ולכתוב לי איך היה לכם. מה שהתחלתי להגיד בתחילת הלייב, כמו שאמרתי, אני ב-21 יום הקרובים שהתחלתי אותם לפני יומיים, אני עושה לעצמי טיפול רייקי עצמי. יש עוד אנשים, תלמידים שלי, שלקחו על עצמם לעשות את הטיפול העצמי. ביחד אנחנו ככה יוצרים איזושהי התחדשות אנרגטית של חיזוק של כולנו, של התעצמות. ובכלל, כל מי שיש לו איזשהו כלי אנרגטי בידיים, לאו דווקא רייקי, מוזמן לטפל בעצמו, להעלות לעצמו את התדר, להיות במקום שהוא יותר רגוע ושקט. תודה שולמית, חג שמח. היי אביבה, היי אודליה, רוניתי. ובעצם ב-21 יום האלה בחרתי גם לעשות שליחת רייקי. אז בעצם בתום השידור של הלייב אני אשלח רייקי לכל קבוצת האנשים שביקשה ממני. אתם עדיין יכולים להצטרף, מי שרוצה שאני אשלח לו כל יום ב-21 יום הקרובים. רייקי זה אנרגיה של אור, של אהבה, של ריפוי. זה אנרגיה חכמה שיודעת להגיע לכל מקום שהיא נחוצה פיזי או בגוף המנטלי או בגוף הרגשי. ובעצם להוציא מהתת מודע כל מיני תובנות, כל מיני הבנות. כבני אדם לשפר את החיים שלנו ולהביא את עצמנו למקום טוב יותר מבחינה בריאותית, מבחינה תודעתית, להתפתח. וזו שיטה נהדרת. בכלל, כל שיטה שיש בידיים שלכם או שאתם מכירים והתנסיתם בה, מבורכת אם היא עושה לכם טוב. באהבה איתה, ורונית, היי רזי, בוקר טוב ב-LA. חמוד. אז עדיין לא מאוחר, אתם יכולים להשאיר את השמות שלכם על הפוסט הזה, או לשלוח לי בפרטים, אתם רוצים שאני אשלח לכם גם רייקי בשבועות הקרובים. ואני מאחלת לכם חג שמח, ושיהיה באמת רק טוב. תתמקדו בטוב, זה מאוד מאתגר לקום כל בוקר ולא לטפס על הקירות. אז באמת קחו לעצמכם זמן איכות. אני יודעת שלחלק מהאנשים דווקא הזמנים האלה של הקורונה הפכו להיות עוד יותר עמוסים מהשגרה הרגילה. פתאום נהיה זומים של מיליון דברים, וחלק עובדים וחלק עם ילדים וחלק גם...
השיטה הזאת, תשתדלו לקחת זמן לעצמכם, חצי שעה ביום, 10 דקות ביום, שעה ביום, עוד יותר טוב. תעשו איזושהי מדיטציה, תשמעו מוזיקה מרגיעה, תקראו ספר, תעשו משהו בשביל הנשמה שלכם שעושה לכם טוב, משהו שיחיה אתכם, משהו ש... גם אמרתי לאחד האחיינים שלי, תנסה ככה כל איזה כמה ימים לעשות משהו חדש שלא עשית. טיפה להוציא אותנו מהקומפורט זון, להוציא אותנו מאיזושהי שגרה שהיא גם יכולה לשחוק ולהעיק באיזשהו שלב. אז באמת אני מזמינה אתכם, אם יש לכם כל שאלה או בקשה, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר. בפרטי, טלפונית, מה שבא לכם, ואני פה בשבילכם. ואני מזכירה שבימים האלה אני גם הוזלתי את כל הטיפולים שלי מרחוק ב-50% כדי באמת להגיע לאנשים שבאמת זקוקים לעזרה, ועשיתי אותם במחיר שווה לכל כיס. אני עושה טיפולי רייקי מרחוק, ייעוצים ואבחונים על ידי מפה קוסמית או קלפים, הסרת אנרגיות שליליות וטיהור ועוד כל מיני דברים. ואני מזמינה אתכם להיכנס לאתר שלי, אני אשאיר את הכתובת פה על הפוסט, ולראות בעמוד הראשי את כל הדברים שאני עושה, ואם יש מישהו שאני יכולה לעזור לו. באמת אין כמעט יום שאני לא עושה טיפול מרחוק לאנשים, וזה באמת ברכה גם בשבילי, ושאני יכולה לעזור לאנשים בזמנים האלה ולהגיע אליהם, זה מעולה. כן, אחותי כותבת פה, אמנות עם מוזיקה ברקע, שילוב מנצח. אז באמת שכל אחד ימצא את הדברים שעושים לו טוב, מוזיקה, לרקוד, לעשות יצירות, מנדלות, לצייר, מה שזה לא יהיה. כל דבר שעושה לכם טוב, זה לא חייב להיות לשבת במדיטציה ולעשות אום. כל אחד ומה שהוא מתחבר אליו. יש כל כך הרבה תכנים ברשת, יש כל כך הרבה דברים שאפשר לעשות. וזהו, אני אהיה איתכם פה, אני אשתדל לעלות כל יום, לספר לכם על הטיפול רייקי היומי שלי, על ההתכווננות שלי. אני יודעת שזה נותן בוסט להמון המון אנשים שקשה להם להניע את עצמם ולעשות את הטיפולים האלה. אני יודעת שלי הייתה גדולה עליי המחויבות הזאת, ואני מאוד שמחה שלקחתי את ה-21 יום על עצמי, כי זה משהו שהולך לעשות לי רק טוב. וביחד עם כמה תלמידות שלי יצאנו לדרך, ועם עוד הרבה אנשים בקבוצות רייקי שאני נמצאת בהם, אז קיבלתי ככה השראה וחיזוק, ואני מקווה לתת את אותו חיזוק גם לכם, ולשתף אתכם על הכוונה היומית. לא חייב להיות לכם רייקי בשביל שתטפלו בעצמכם. כבר אמרתי בלייבים הקודמים, אפשר להניח ידיים במקום בגוף שעושה לכם טוב. זה יכול להיות על הלב, על הלב שלכם, זה יכול להיות על הבטן, זה יכול להיות צוואר, מקומות שכואבים לכם אולי. פשוט להניח את הידיים כמה דקות, לדמיין שמתוך הידיים יוצאות אנרגיות נעימות וחמימות. בדרך כלל, תשימו לב שתמיד כשכואבת לכם הבטן או שיש משהו, תמיד אנחנו מניחים את הידיים בתור אינסטינקט ראשוני. אז בעצם תנו לגוף, תחבקו את הגוף, תנו לו גם קצת אהבה ומגע. ובכל אותם רגעים אתם יכולים ממש לדמיין איך אתם מקרינים אור ואנרגיה נעימה וחמימה שאתם מזרימים אל הגוף, פשוט מרפאים אותו. וזהו, ואני מאחלת לכם רק טוב, ואני אוהבת אתכם, ואני מקווה שכולכם שם מחזיקים מעמד. אם יש מישהו שצריך עזרה, כל עזרה שהיא, אני פה. אני באהבה גדולה אעזור ככל שאפשר לכל מי שצריך. ניפגש מחר עוד פעם. שיהיה לילה טוב וחג שמח. ביי ביי.